Avec quels moyens, de quelle force je vais utiliser, et on a les forces. On a un Messirut Nefesh et je vous assure que c'est incroyable parce que le rêve précédent, 1927, dans une Russie communiste pareil, qui aurait pu s'imaginer la génération qui allait être montée après? Et on ne peut même pas imaginer la réussite qu'il y a en ce moment en Russie et à Kiev. Les shluchim, ils ont une puissance incroyable. C'est les présidents, c'est les chefs de toutes ces personnes qui ont méprisé le judaïsme. Ils sont aujourd'hui au pied. À chaque fois qu'il peut parler, Poutine, il n'arrête pas de parler du bien. Il prend des conseils avec le Shaliach Harashi, le Rav Lazar de Russie. Et il y a une puissance. Dieu, il a fait que tout l'argent est parti chez une dizaine, une quinzaine de personnes dans toute la Russie. C'est pas la richesse américaine, c'est rien ça. La richesse américaine, ils sont riches. Là, c'est des gens qui tiennent tout le pétrole, qui tiennent tout le fer, qui tiennent toute une matière, pratiquement du monde entier. Ils ne savent même plus quoi faire avec leur argent. Et aujourd'hui, ils sont au service de ces shluchim. Sans limite. Et ça veut dire que toute personne qui va imiter le rabbi précédent, qui va essayer de se faire le don de soi, que ce soit de l'argent, que ce soit de son temps, de sa transpiration, pour faire avancer le Bet Rabbah, pour faire avancer le judaïsme dans la ville de Ashdod, la récompense, elle sera de la main de Dieu. Et la main de Dieu, c'est pas un petit chèque. C'est pas un chèque qui revient, qui fait tchouva, qui revient. C'est un chèque fort, avec des numéros énormes, et je vous souhaite ça à tous. Faites Messirut Nefesh pour le judaïsme, et vous allez voir la tzlacha que vous allez avoir. אנחנו רוצים כמה מילים. כמה מילים, לא כמה מילים, כמה ברכות. חיים לחיים. חיים ברכה. חיים, חיים. חיים, חיים.
זכיתי להיות אצל הרב שמחת תורה, שהרב הסתובב לקהל, מתקדם מהבמה שלו לכיוון הקהל, מתחיל לשיר הדרך רמון לחי זה בסוף הדרשה, זה לפני. אנחנו האמריקאים לא יודענו, ניגון חדש, אבל ראינו את ההתלהבות של הצרפתים בקהל שם, מה זה? זה המנון של צרפת, המנון של פעם, אני יודע. אחר כך הרב אמר בשיחה, אלתר רב ברח מנפוליאון, שאף אחד לא יחשוב לרגע שאלתר רב מפחד מאף אחד. הרב אמר, אלתר רב ברח מנפוליאון כי לא הגיע הזמן לברר את צרפת. חולבו. אחר כך שלחו לשם השלוחים, כי פשטות הרב מתכוון לעצמו, עד שאפשר לקחת את המנון של צרפת ולהפוך את זה לקדושה. מה זאת אומרת? יש לוח זמנים, סיסטם. זה לא קמים בבוקר, זה לא הולך ככה. מי שמבין ברוחניות, שזה רק הרב, יודע, יש סדר, צריך לחבוש ככה וככה וככה. והסדר הזה רק רב יודע. למה ככה ולמה לא לשבועיים ולמה זה ככה. מה זה נוגע לענייננו? תמיד חושב על י' בתמוז, יש בצבא כמה חלקי חיילים. יש את הפלוגה שכובש. הוא נכנס לעיר, כובש. מרים דגל בכיכר, מרסי בוקו, הלאה. אחר כך בעוד פלוגה שהוא הולך דלת דלת, פותח כל חור ובודק כל דבר. הכוח הפולש כבר נסע. אלו שעושים את העבודה הזאת של לחתר, לבדוק כל דבר במקום, זה לקח שבועות חדשים ואפילו יותר מזה. כל דלת, כל פינה הם צריכים לבדוק ולתאר. אחרי שהם גומרים, אז כל האזרחים יכולים לטייל ברחוב בלי פחד. אנחנו רואים י' בתמוז, הרב הפרידק, הרב הקודם, פשוט לא מקשיב, לא מסתכל, לא שומע, הם כאילו בוטל כאפר דאר. אומרים לו לעמוד, הוא מדבר איתו ביידיש, מתחילו לחקור אותו, מספר להם סיפורים, ונתנו לו מכות רצח, עשו אותו אינווליד לכל החיים. זה לא, יש פה איזה סדר, יש פה איזה מטרה. אחרי סיפור של בתמוז, זה לקח קצת זמן, והפרידק הרב עוזב את רוסיה. עוזב את רוסיה. הכוח הפולש, הכוח הכובש, כבש, קדימה, מקום הבא. עכשיו החיילים האחרים צריכים ללכת דלת דלת ולחפש ולבדוק. זה לוקח המון זמן. זה לקח עשרות שנים. זה היה מלחמה קשה. הורגו, עינו, שלחו, מה לא עשו ליהודים? אבל ב-1988 ראינו שהכוח שצריך לטהר, זה המילה, לטהר, פרמות לטהר, איך אומרים בצרפתית לטהר את המקום? נטווייר. Dans le sens de nettoyer le terrain des ennemis. גמר את העבודה. ואז בקרמלין היה יכול להתאסף אלפי ילדים להגיד שמע ישראל, והצבא הרוסי שומר עליהם שאף אחד לא יעיז להסתכל עליהם ככה.
זה י' באסלאמוס. אחר כך י' באסלאמוס זה הכוח הכובש. זהו. זה לוקח זמן, כמה זמן, איך, מה, זה עניינים רוחניים. אחר כך הפרידיק הרבי עובר לפה, שם סוף סוף מגיע לאמריקה. 1940. אומרים לו הרב, אנחנו מאוד מכבדים אותך, אבל זה לא המקום בשביל זה, פה זה אחרת, זה לא אירופ. והפרידיק הרבי אומר, אמריקה זה נשאר, שאמריקה לא אחרת. והפרידיק הרבי מחפש שלוחים לשלוח, וכמה עד שמצאו, וחבר'ה לא רצו לנסוע. זה לקח עשרות שנים עד שהכוח טיהר את כל אמריקה וכל העולם. זהו י' באסלאמוס. י' באסלאמוס זה יום הכיבוש של רוסיה עם סדר מסודר, אחד אחרי השני, מדינה ומדינה, אחר כך בפולניה, אחר כך באמריקה, אחר כך בכל העולם כולו. כיבוש. זהו הסיפור. ואם לא, היום הזה, לא רק אנחנו, אף אחד לא היה פה. אף אחד לא היה פה. לא פה ולא באף מקום. זה היה עבודת כיבוש וטיהור שלקח שנים של עבודה של מסירות נפש. אני רוצה לסיים. אחרי כנס השלוחים לפני שנה נסעתי לאיזה עיר, נפגשתי שם עם חבר של אבא שלי עליו השלום, נותן איזה צ'ק, לא צ'ק גדול, אבל נותן צ'ק. אני בא אליו, הוא אומר, היית בכנס שלוחים, עכשיו אתה בדרך. בא אליי, הוא גר בשיקגו. אמרתי, כן, היית בכנס. אני ראיתי בווידאו חי את הבנקט. אוקיי. נו, מה אתה אומר? שמע, זה משהו, שמע, מאיפה יש תחת גג אחד רפרזנטטיב בכל פינה איפה שיש 3 יהודים. אין כזה דבר. הוא אומר לי, כן, נכון, זה באמת פרודוקשן סבון. הוא גרנד פרודוקשן סבון. אבל, נו, מה אתה רוצה להגיד? תשמע, מה שתופס אותי, הוא אומר, הוא לא חב"דניק, הוא יותר מסנגד. אבל לא מסנגד ככה. כשקראו כל השלוחים שיצאו בשנת ה-60, עמדו איזה 20-30 חבר'ה בקושי. בשנת ה-70, עוד כמה. שנת ה-80 קצת יותר רציני, כן? בינתיים 75-80% מהקהל יושב. שלוחים שיצאו עד ג' תמוז, עוד כמה קמים. 70% מהקהל יושב. שלוחים שיצאו אחרי ג' תמוז, קם כולם. מזה אני מתפלל. זה הפירוש. זה דבר שלא מובן בכלל. אברכים, שלוחים, בעלבתים, פוחרים, לא היו אצל הרבי, לא ראו את הרבי, לא היו ביחידות, לא קיבלו דולר, לא קיבלו זה. עם כזה חיות, עם כזה התלהבות, עם כזה אהבה, עם כזה מסירות, זה חבר דבר שלא היה בהיסטוריה של עם ישראל מאדם הראשון. אין כזה דבר. תראה לי איפה היה. וזה הולך ומוסיף. זה הפירוש מה הוסר בחיים, אף הוא בחיים. זה הפירוש שאומרים הרבי חי איתנו, והרבי נותן, והרבי זה. זהו י' באסלאמוס. זהו י"א ניסן. זהו חוף סיוון. זה כל התאריכים שאנחנו מכירים.
כל התאריכים זה קשור, יוטס קיסלב, יוטס תמוז, זה כל... אחד, דבר אחד. כל זמן לפי הצרכים. אצל אלתר רבי, פרי הוא לא. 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 חס ושלום. אסור. אצל הרבי, לכבוש עד הסוף. עד הסוף. למה? כי זה זמן ככה, זה זמן ככה. למה? הנה פרבו פה לעניינים רוחניים. אני מבין בעניינים רוחניים. אבל, חבר'ה, זה אנחנו צריכים לזכור. יש את החלק השני. החלק השני, שקודם כל, כשאנחנו קמים בבוקר, כל אחד מאיתנו, כשאנחנו יודעים בעודה, אני צריך לתת איזה ריקוד קטן. איך אומרים ריקוד בצרפתית? דאנס. דאנס, כמו באנגלית. כן. Du petit dance, du grand dance. המתן. עוד שאתה עוד עם העיניים ככה, אחרי לגבות, עוד יום. שברך השם שיש לנו חלק בחב"ד ובמערב. הבעיה היא שזה גם מחייב אותנו. זה הבעיה, לא בעיה, זה חלק מהעסק. אבל אם היינו בני אדם, המתן דו גרנד דאנס, לא פטיט דאנס. שלא יעשני גוי, שלא יעשני עובד, שעשני קשור לרבי. עכשיו, כשאתה קשור, עכשיו תתחיל לעשות מה שהוא אומר. הופה, זה קשה. כולנו נתחיל, שלב אחרי שלב, וכולנו נגיע. נגיע, אנחנו רוצים, ואנחנו רוצים להיות קשורים, ואנחנו קשורים. כל אחד עוד איזה קווץ'. לחיים יהודים. ברוך השם. אנחנו לא יודעים איך שאנחנו צריכים להיות מאושרים. זה הבעיה שלנו. כל יום יש לנו תלונות. חם בחור, איך המזג אוויר? חם. עבודה, פנסה, יש לנו רשימה מכאן על הודעה חדשה. זה לא טוב, וזה לא טוב, וזה לא טוב, למה לא ככה ולמה ככה. אבל יש לנו רשימה, אולי קטן, אבל אותיות